אנחנו נגיד כמה דברים בסייעתא דשמיא על היום הזה שנקרא יום העצמאות. רק להקשיב. יום העצמאות, זה נקרא יום העצמאות. היום קיבלתי איזה הודעה מאיזה, לא יודע איך לקרוא להם, כת או קבוצת אנשים, שהם אומרים דברים קשים מאוד על ארץ ישראל, טמאה, טמאות, כל מיני דברים שמאוד לא נעימים לשמוע. אבל בואו נגיד דבר כזה, תקשיבו טוב, חבר'ה יקרים ונכבדים, תקשיבו טוב. אני אגיד לכם דבר באמונה שלמה. כל מעשה העולם הזה זה חשבונות שמיים. כל פעולה שקורית פה זה רצון השם. ברגע שרצון השם, כמו שאומרים שזה קרה, היה שהמדינה הזאת תקום על ידי כת של משכילים, שחלק מהם כופרים, סימן שאם לא היה ככה, אי אפשר להקים את המדינה הזאת. המדינה הזאת הייתה חייבת לקום על ידי הקליפה. אם הייתה קמה על ידי קומת הקדושה, לא היו נותנים לה לקום. היה קומה של התנגדות נוראה, והמדינה הזאת לא הייתה קמה בכלל. המדינה לא הייתה קמה בכלל. לכן היה חייב להקים את המדינה בצורה שהיא קמה. ראיתם? בצורה שהיא קמה. תזכרו טוב את זה. ולכן צריכים לשמוח. אילן, אחר כך תעזרו, אילן. אחר כך תעזרו לו לסדר את השולחנות לברברה, בסדר? את הכיסאות, בסדר? את הכיסאות שם לשים לאורך הקיר וזה. לכן שאתה מתבונן על ארץ ישראל היום, ואתה רואה נכון, יש הרבה בעיות. יש ערב רב, קבוצה רצינית של אנשים רעים מאוד, שחלקם אפילו לא יהודים. אבל תבינו דבר אחד, תקראו את הדברים שאני אומר לכם עכשיו. הגאולה העתידית צריכה להיות כמו גאולת מצרים. ואם הגאולת מצרים הייתה בתוך ערבת הארץ, בתוך מקום נורא היום שנקרא ערבת הארץ, שאין טומאה נורא יותר נוראית מאשר מצרים, דיברנו על זה כבר מספר פעמים, והיה ברור עצום לעם ישראל בתוך אותו מקום, שלפי הדעה הקיצונית, 2 מ-1,000 יצאו, 2 מ-1,000 יצאו, לפי הדעה קלה יותר, 20 מ-100 יצאו. אז תארו לעצמכם איזה ברור נעשה בתוך עם ישראל, כדי לברר את עצמם, כל אחד מתברר לעצמו בתוך אותו מקום רע. עכשיו, אם הגאולה צריכה להיות שאנחנו בתוך ארץ ישראל, אני יוצא שמה? זה החשבון, 1 ועוד 1. שגם ארץ ישראל לפני הגאולה, הופכת להיות ארץ ישראל, שימו לב, לבירור של מי שיגור פה בארץ ישראל, או להתבררות בתוך קליפה נוראית של הערב רב הזה. הערב רב הזה עכשיו, שאתה נמצא מסביבך, אפילו מתערבב במשפחות, אפילו אנשים מסורתיים או דתיים, פתאום נתחברו אליהם כל מיני שיטות, כל מיני דברים, כל מיני דרכים, אז זה התבררות בתוך אותו קליפה. כמו שמצרים הייתה התבררות כדי לראות מי יוצא לגאולה, גם ארץ ישראל הופכת במקרה הנידון להיות מקום להתבררות. לכן הם היו צריכים להקים, אם החרדים היו מקימים את המדינה הייתה גאולה. אבל זה לא הגיע הזמן כנראה. אז לכן הם לא הקימו פה מדינה חרדית. כי אם הייתה מדינה חרדית, החילונים לא היו עולים לארץ בכלל, הם נשארים בשוויץ, בהולנד, באמסטרדם, לא היו באים לפה בכלל. הם לא היו מגיעים לפה בכלל. אז איך תברר את הצד הטוב שעוד יש בחלק מהם? תן להם להקים את המדינה, ואחרי זה יבואו חרדים, יעזבו מקומות חרדים, ויהיו אנשים דתיים, התחילו להתברר גם אותם בתוך מטפחות חילוניות, כופרים אפילו, פתאום אתה מתחיל להוציא משולב משם כל מיני אנשים. איך תברר אותם? היו גאים אצל הגויים, נעלמים כולם. לא יש אף אחד. כי אתם רואים מה קורה בחוץ לארץ. איזה התבוללות הנוראית יש. אבל פה בארץ אתה רואה בכל משפחה, גם שיהיה הכי כופרים, אני מכרתי. בגלגול הקודם, אנשים אני מכיר, הייתי מצומר הרבה בתל אביב, הייתי גם חי בתל אביב תקופה. לפני הרבה זמן, הרבה שנים, לא הייתי דתי, הייתי מסורתי, אבל לא דתי. אני הכרתי הרבה משפחות, אנשים נהיו חרדים, משפחות של רמת השרון, כל מיני משפחות, בכלל אין דת בכלל. אז הבנתם עכשיו? שהמדינה קמה כמו שהיא קמה, זה חשבון שמיים, זה רצון של השם להציל מה שהוא יכול להציל. כי מה, מדינה חרדית?
זה חרדית, הם לא היו באים לפה. מדינת הלכה? מי יבוא לפה בכלל מכל אלה שלא דתיים? מה אתה אומר להם? אמת או לא אמת? לכן אתה רואה שנעשה, לכן מה אתה עכשיו צועק לי? טמאים, מה זה טמאים? מה הם קובעים? מי קובע פה איך המדינה תקום? הם קובעים בכלל. אבל הבית קובע. יש לו בזה שכל, בזה רצינות, מה שדיברנו עכשיו. זה שכל חדש מה שאמרתם היום. לא צחוק, זה הכל מחשבונות שם על פרטי פרטים. עכשיו, מתחיל עכשיו מסע של ויכוחים. האם ביום העצמאות נכסים? האם ביום העצמאות אומרים הלל? אומרים הלל. שמח? לא שמח. נלחמו, נגמרו מלחמות? אין מלחמות. ידידי, הלל, מי שרוצה להגיד, תפדל. אם ברכה, אני הייתי מסתפק בדבר. מה זה מסתפק? הייתי אומר שלא יגידו. אבל מי שאומר, לא אומר נסמוך בשופי. זה יום של שמחה גדול. שחזרנו לארצנו. הקמנו מדינה. המדינה קרה, אמרנו כל מיני דברים, קצת להסביר את הדברים, להבין למה היא קמה, בצורה שהיא קמה. אבל בכל אופן נעשה פה משהו חדש. כמו שלא היה קודם כל. אם לפני השואה הייתה מדינת ישראל נמצאת, הרבה היו בורחים שם באים לארץ ישראל. מה הם יעשו? מפולין? ילכו לאנגליה, ילכו לאמריקה, מאיפה ילכו? אם הייתה ארץ ישראל, היו בורחים לפה הרבה, גם ככה ברחו לפה, למרות שלא היה פה מדינה עדיין. היה פה המוסלמים פה, עם מחשיבים זכרם. אבל אתה רואה שהמדינה, גם שהיא נגיד חילונית, שלא נדע, בכלליות שלה, אבל היא מביאה לפה אנשים, היהודים באים לפה. אם לא היה פה מדינה, הם לא היו באים לפה, הם באו לפה. תחת המוסלמים, אין להם מה לעשות. אתם רואים שיש בזה דברים חיוביים, צריך להסתכל בצורה נכונה על הדברים. אני חושב שמי שמסתכל בצורה הלא נכונה, הוא לא רואה באמת האמת. הוא מסונבר מכל מיני, לא יודע, מי מכניס להם לראש כל מיני דרכים של הסברים לא נכונים, אבל צריך להבין, כל פעולה שנעשית בעולם הזה זה רצון השם. לכן אתם רואים, יש בעם ישראל קבוצות. יש קבוצה, והמזוכניקים, הצדיקים האלה, שהם יש להם השקפה, מה זה השקפה על ארץ ישראל? זה לא... ממש, יש להם אהבת ארץ ישראל בצורה נוראית. השקפה שמעבירים להם שהם בבית ספר, בתלמוד תורה, בגן ילדים, חזק וברוך. מוכנים למסור את עצמם על כל רגע באדמה. הם חיים שם עכשיו בשטחים, שאתם לא הייתם מוכנים, אפילו שלא מוכנים $1,000,000 לא לשבת שם דקה. כל מיני האחזויות, שרואים על שטחים, עם צון, לא צון, כן צון. מלא ערבים כמו תולעים מסביב, באים, רוצים להרוג אותם, והם נמצאים, פוצעים אותם, הם נשארים שם, לא רואים אותם מטר. יודעים, מה זה? איזה כוח זה? איזה אהבת הארץ יש להם? איזה דבקות בארץ הזאת הם נדבקים בה? לא, בטח. אתה הולך לחברון, אתה רואה את הילדים הקטנים, 25 בין הערבים, לא רואים אותם ממטר. זה הגאולה האמיתית, אלה האנשים האמיתיים. יש אנשים מפחדים לנסוע למקומות האלה, הם חיים שם, מה מפחדים לנסוע למקומות? זה אהבת הארץ. זה אהבת הארץ, זה ארץ ישראל. ארץ ישראל זה ארץ קדושה, אומרת הגמרא, בסרט ברכות. אומר בשמעון בר יוחאי, תקשיבו טוב. 3 מתנות נתן הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. אז שיום טוב שיהיה לך. ולא נתנם על ידי איסורים. תורה, עולם הבא בארץ ישראל. ארץ ישראל נקנית בייסורים, זה לא נקנית ככה. תבוא, כולם יסכימו שתהיה פה. שהוא ברא את העולם. רבי שמעון קיבל מרבותיו את הממרה הזאת. שאחד מהם שנקנים בייסורים זה ארץ ישראל, נקנית, אתה לא יכול לקנות אותה בסבבה. כמו המטומטמים רוצים לעשות שלום. שלום עכשיו, שלום אחר כך, כל מיני שמות שממציאים לעצמם. אתה לא יכול לעשות שלום עם חיות טרף, שרוצות לטרוף אותך. ראית כבש יכול לעשות שלום עם זאב? תן לי עכשיו זאב יעשה שלום עם כבש, נראה אותך. תעשה זאב יעשה שלום עם כבש. אין סיכוי שזאב יכול לעשות שלום עם כבש. כי הזאב אתה לא לאכול, מה הוא רואה את הכבש? הוא אומר לך עכשיו אני שבע, אני אעשה אותך שלום. רק הוא יהיה רעב, הוא קופץ עליו ואוכל אותו בשנייה אחת. זה מה שעשו לנו באוקטובר שם. נרדמנו. הם רעבים כל הזמן, צמאי ידיים מחשיבים על זכרם.
אבל אתם לא יודעים, אין לכם מושג. אני אומר לכם, אם הייתי יכול לבכות, הייתי בוכה לכם מול העיניים עכשיו. אולי נבכה, אפילו נבכה. איזה נס עשה לנו הקדוש ברוך הוא. אם הייתם יודעים איזה תוכנית הייתה להם, ולא הרגשנו המדועים שלנו, נרדם. אתם יודעים מה רצו לעשות? איראן, חיזבאללה, חות'ים, חמאס, משומרון, מעיראק, טילים, אלפי טילים, ופשיטות רגל, כולם ביחד. אתה יודע מה צריך להיות? אין לכם מושג, תסתכלו על הנס שקרה פה עם כל הדבר הנורא, דברים נוראים קרו שלא נדע. אבל מה שעשו שם, זה לא נדע מה הם רצו לעשות. אין לכם מושג איזה נס היה פה. אז בתוך התופת הזאת, תראה את הניסים שעשו לעם ישראל פה. בכל דור ודור קרים עלינו לכלותנו, והקדוש ברוך הוא מציל אותנו מידם של יימח שמם זכרם הרשעים האלה. אז אתה מסתכל על זה, אתה אומר, אין השגחה, זה נקרא אין השגחה, אתה מבט, זה נקרא אין השגחה, אתה אומר, אין השגחה. אתה יודע, אם התוכנית שם הייתה באה לידי פעולה, שם ישמור ויציל מה יקרה לנו. אולי בסוף היינו מצליחים להתגבר באיזושהי צורה, אבל שלא נדע מה היה בלגן פה. אולי היינו צריכים להשתמש באטום אפילו, לא יודע מה עושים בו. אני לא יודע, אומר את האמת. זה היה... אין לכם מושג. אחרי שאתה מסתכל על זה, אתה אומר, הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו. אחרי שאנחנו מסתכלים על ארץ ישראל, ארץ ישראל נקנית בייסורים, היא לא נקנית בסבבה. היא לא נקנית בתענוגים, לשבת עם הערבים, בתי קפה לאכול איתם ביחד. הם לא חברים שלך, הם לא אוהבים שלך, הם לא שכנים טובים, הם אנשים רעים, הם שונאים שהשנאה שלהם היא כמו שאומר שמיר שם על הפולנים, הם יונקים את זה עם החלב של האמא שלהם, את השנאה והרצון לרצוח יהודים. זה לא כאילו מתחיל להם רק פתאום באוניברסיטה, זה שטויות. מהבית שלהם הם יונקים את השנאה ליהודים, ככה מגדלים אותם. ואל תחשבו שאפשר לעשות איתם שלום, זה לא זאבים, זה יותר גרום, זה יותר מגרום, זה אריות, זה נמרים, זה משהו לא נורמלי. לכן שאתה רואה מה זה ארץ ישראל, תראה על מה צריך למסור את עצמך לארץ ישראל. שימו לב, נתחיל לכם סיפור עם רב זרע. תראו את רב זרע שלנו. רב זרע יש בגמרא, מסכת ברכות, אם אני לא טועה, שהוא רצה לעלות לארץ. אבל הרב שלו היה תלמיד של רבי שמואל, רבי יהודה, הוא היה גאון הגאונים, היה קודש קודשים. הוא נקרא, קוראים לו את המוראים שלו, הרבנים שלו, שנינין, היה משכונן מאוד. רבי יהודה בר יחזקאל. הוא אומר שהיה עצירת גשמים, הוא רק היה בא להוריד את הנעל מרוב צער, כמו אבל, מורידים לעלם שלו, נותן לו נדע, מבולים של גשם. היו מפחדים להגיד לו, היו מבולים יורדים, כמה בשמיים אהבו אותו. הוא סבר שלא עולים לארץ ישראל. הפסוק אומר בנביא, שם תהיו, שם יהיו, שם יובלו ושם יהיו. יש מי דורש את הפסוק הזה על כלי בית המקדש. בשביל שאומר זה על עם ישראל, שערו שם עד שיבוא משיח. את כל אלה שאתם רואים אותם בחוץ לארץ היום ומתנגדים להקמת המדינה, זה הסיבה. כי הם לומדים כמו... לא, הם גם קצת מגזימים, אבל זה מה שכתוב פה. זה רבי יהודה. רב זרע לא סבר ככה. הוא אומר מהתלמיד שלו, הוא לא סבר, הוא רצה לעלות לארץ ישראל. אמר, אם אני אלך להגיד לרב שלי, שאני אלך לארץ, ובקש ממנו ברכה על הדרך, מה יעשה? יגיד לי, להישאר, אני ליברל, אני יכול להישאר. לא הלך, אמר מספרת, הוא הלך רק שמע איזה משהו בחלון וברח. הוא בא לעלות, שימו לב מה קרה לו. שימו לב עכשיו. רבי זרע קבע סליק גרז, עולה, סליק זה עולה. אמרנו, הגמרת משנה בקידושין, 10 יוחסין עלו לבבל. אמרנו, למה זה נקרא עולים? ואתה אומר שכל מי שהולך לארץ זה נקרא עולה. המהר"ם מסביר, זה העלייה הרוחנית. שהוא מי שהכי גבוה מכל הארצות, שהוא מי גבוה בגוף ושהוא ברוחניות. אז הוא עולה לארץ ישראל. לא, שהוא אמר למעבר. הוא לא מצא מעבורת שיעביר אותו את הנהר. אולי אחד הנהרות בדרך, או הירדן עצמו צריך מעבורת. נעקת במצרה בקעבר. אתה מכיר, יש כזה חבל על נהרות שאין להם גשרים, מותחים חבל ארוך מקצה לקצה, ועוד חבל אחד למעלה, אדם עובר, מחזיק עם הידיים ככה ועובר ככה. ככה עובר, זה סכנת נפשות. למטה הנהר זה גם גבוה.
הכל מסוכן. הוא ראה שאין לו מעבורת, ישר עלה לחבל. שעבר אותו איזה צדוקי, איזה נבלה, איזה רשע אחד, כפר אחד. אמה לאו צדוקי. אמה פזיזה. תקדמיתו פה מי רודנייכו, הקעתי בצותייכו, קיימיתו. אמר לו איזה צדוקי אחד, איזה כופר אחד. אתם עם פזיז, שהקדמתם את הפה לאוזניים. נעשה ונשמע. עדיין אתם פזיזים. מה יש לך? תמתין רגע, עוד מעט תהיה מעבורת. מה אתה לא יכול לחכות? אכלתי שעה. תחכה לאוטובוס, יבוא אותי, מזכר אותך. מה אתה עכשיו קופץ עינון? עוד מעט תיפול? אתה עלול למות. מה אתה משתגעת? מה קרה לך? הוא לא הבין את זה. יש מעבורת. איפה עברה? מתי הבאה? עוד שעתיים. לא, אני הולך על החבל. מה השתגעת? שערי עוד שעתיים. מה אתה כזה פזיז? נשארת דו פזיז כמו שקיבלתם את התורה בנעשה ונשמע? שימו לב מה אומר להם, חיים תשיב, חיים תקשיב מה אומר לו רב זרע. אמר לו רב זרע לרשע הזה, דוכתא דמשה ואהרון זכרו לאן מי הם זכין עליה? אומר לו, מקום שאפילו משה ואהרון לא זכו להיכנס, מי יגיד שאני יכול להיכנס? אם אני לא אנתן את ההזדמנות עכשיו, מי יודע מה ימנע ממני פתאום? יעצרו אותי, לא יודע מה יקרה. ישר אני עולה לארץ. תראו מה זה היה החשיבות של ארץ ישראל. שהוא לא היה מוכן להמתין דקה למעבורת כדי להיכנס לארץ. וסיכן את עצמו, זה לא איזה אתלט, זה לא איזה ספורטאי, זה תלמיד חכם יושב ללמוד תורה, זה לא איזה אתלט. הוא יודע לשחות, הוא יודע מה יכול בתוך השיטפונות של הנהר. איזה נהר זה היה? זה סכנה. הוא סיכן את עצמו בשביל לעלות ארץ ישראל, שהוא אומר, תראה מה זה, אפילו משה ואהרון לא זכו. ואני אזכה. איזו זכות גדולה להגיע לארץ ישראל. אתם דבר כזה. עכשיו, שימו לב, אהבת ארץ ישראל. אתם זוכרים שהסיפורים על התימנים והמרוקאים, שעלו לארץ ונושקים את הרצפה של נושקים את החול. הנה, שימו לב, זה כתוב. רבי אבא מנשה קיבי דעכו, אמרים להם תגה ותקלה. אבבי ואבאסי, כאן שם שכן. מה כתוב פה? רבי אבא היה מנשק את הסלעים שבעכו. ארץ ישראל, אהבת הארץ. כי השכינה שורה פה, האדמה קדושה פה, ארץ הקודש, האדמה קדושה. כמו שאתה מסנשק ספר תורה, אותו דבר. רבי חנינא היה רואה אבנים בדרך, מוזיז אותם, מסדר את הדרכים שאף אחד לא יתקל בארץ, אבל כתוב בגמרא, על מה שהמרגלים הוציאו דיבה על ארץ ישראל, אסור לאדם להגיד על ארץ ישראל שהיא לא בסדר. חם, איזה ארץ חמה, איזה קר בארץ הזאת. איזה פירות לא טובים יש בארץ הזאת. איזה סלעים, מפריע לי, מה קורה פה? אנשים צריכים לדעת, אסור להגיד גנאי על ארץ ישראל, זה הופך להיות כמו המרגלים שהוציאו גנאי על ארץ ישראל. שתי אמוראים, שימו לב, איזה אנשים זה, אומרת הגמרא, רב אבי ואבאסי, מה היו עושים? אני אקרא, אני אסביר את זה עכשיו. כשהיו בקיץ, היו יושבים בשמש, שלא יעלה להם בראש להגיד איזה קר פה. בחורף, היו יושבים בשמש. בקיץ היו יושבים תחת העצים, בצל, שלא יגידו זה חם פה. מה אתה אומר פה עכשיו? מה אתה אומר? שבקיץ אני צריך לשבת במקום שיש מזגן. אתה לומד מפה עכשיו. לא תגיד, מה זה חם בארץ הזאת? זה חם פה. שלא תוציא לארץ ישראל. ובחורף תשב ותעשה לך חימום, שלא תגיד איזה קור בארץ הזאת. תראו איזה סודות נפלאים, פלא פלאים. שימו לב, מתנהגות מאוד מוזרה, שימו לב, משהו לא נורמלי. רבי חייא בר גמדא מגנדר באף היה מתגלגל על החול של הארץ, ככה מתגלגל על החול, משתפשף באדמה של ארץ ישראל, לא רק בלזה. שוכב מתחיל להשתפשף, התגלגל. שנאמר, כי רצו עבדיך את עבדיה, ואת עפרה יכוננו. תהילים. עפר את ישראל, משתפשפים בארץ הזאת. נשמע סיפור, איזה פירות היו בארץ ישראל חיים. רבי אבירה רבי חלבו ורבי אבירה
ורבי עוז שלוש אמוראים בחנינא איקלו להואת ראיתו כמו אפרטהייד דף אילפס כפאינו ואילפס כפאינו כמה 115 היו שהפקירו שיב נתנו לפני ביתם 70 שנה יקלע. כפר שנקרא, לא כתוב את המקום שלו, הגיעו לזה מקום. הביאו לפניהם אפרסק באיזה גודל היה, כמו הכלי, כלומר סיר שמוכרים בכפר אינו. וכמה היה הגודל של הסיר הזה, שהם מוכרים בכפר אינו? היה הגודל שלו 5 סעין. שאה זה שקבין. אז שאה בערך, בוא נגיד 8.5 עד 10 ליטר, בוא נגיד 10 ליטר. אז כמה זה 5 סעין? 50 ליטר, בערך 50 קילו אפרסק אחד. משהו חתיכה כזאת. אכלו שליש, הפקירו שליש, ולהביאם נתנו את השליש לאכול. יש סיפורים על ענבים, גדלים כאלה, אשכולות כאלה, משהו נורמלי. נורמלי. הכל יחזור, מה שהיה יחזור, ודאי שיחזור. הבן של אחותי עליה שלום, אשתו בשמורות הטבע, יש מקומות שמורות הטבע סגורים לביקורים. לא יודעים על כעס האנשים. אבל הם נכנסים. פעם צילם את עצמו ביד איזה גפן יחידה. ראיתי את התמונה, אשכולות כאלה, ככה, משהו כזה. הוא מחזיק, הוא אדם גדול. שתי אשכולות, מחזיק שתי ידיים, צילמו אותו. כל אשכול ככה, כזה גודל, משהו. ראיתי את התמונה, כן. לא, הרגלים זה היה... יותר גדול. אז הוא אומר, זה לא נורמלי. בוא נראה עוד קצת, בוא נגיד עוד משהו ונלך הביתה. אז הגמרא בפסחים אומרת, שימו לב, פסחים קי"ב. לא, קי"ט. איי, תזכור כל פעם דברים. אומרת הגמרא, שימו לב, עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות סעודה לצדיקים ביום שיגמר חזור זו של יצחק. מה גמרה? יום הגאולה. ביום שיהיה גאולה עושים סעודה לצדיקים. שימו לב, הם אוכלים. לאחר שאוכלים ושותים, נותנים לו לאברהם אבינו כוס של ברכה לברך, ברכת המזון. אומר לה, אני מברך, יצא ממני ישמעאל, יש בזה פגם, אני לא יכול לברך. אומר לו ליצחק, תול ברך, אומר לו, אני מברך, יצא ממני עשיו. אומר לו יעקב, תול ברך, אומר, אני מברך, שנשאתי שתי אחרת בכם, שעתידה תורה לאסור. אומר להם משה, תול ברך, אומר לו, אני מברך, שלא זכיתי להיכנס לארץ ישראל. לא בחיי לא מותי. מה כתוב פה? למה הוא לא רצה לברך? שהוא לא נכנס לארץ ישראל. יש פגם בזה לא נכנס לארץ ישראל. לכן, כמו הקודמים, כל אחד לו זה פגם מסוים, איזה דבר שהוא סבר שזה בעיה, ולא רצה לברך, משה רבנו לא בירר בגלל שהוא לא נכנס לארץ ישראל. אתה רואה שלא נכנס לארץ ישראל זה מונע משהו. אם לא היה מברך משה רבנו. אומר לו יהושע תול ברך, אמר אני מברך שלא זכיתי לבן. דכתוב יהושע בן נון, כתוב יהושע נון בנו, יהושע בנו, לא כתוב. הבן של נון היה יהושע, אבל ליהושע לא כתוב מי הבן שלו. הוא אומר לו לדוד תול ברך, אומר להם אני מברך, לי נאה לברך, שנאמר כל שנות עשה, בשם אדוני יקרא. מה אתם אומרים? דוד לא יכול להגיד שום דבר גם כן? מה יכול להגיד? בת שבע, יפה מאוד, זכו ברוך. יכול להגיד להם, חבר'ה, יש לי בת שבע על הראש שלי. ככה, פה, שם, יש כמה דעות, הוא עשה את זה לשם שמיים, זה כל מיני דברים. רק מה קשור, אבל. הסיפור לא פשוט, נכון, צריכה להיות מששתם בראשית, הכל טוב. מה אתה רואה עכשיו? לא אמר להם את זה. אתה רואה שגם הם, ככה לי נראה, אני אומר ככה לי נראה. שמעתי דרשות אחרות, לא כל היה מסתדר לי. ככה לי נראה, מה הכוונה ככה לי נראה? שאלו, מה מדובר פה? על מה מדובר פה? זה היום הגאולה, נכון? מי הגואל? דוד המלך. אז כל אחד אומר טעם
אבל כל אחד הוא לא התכלית לעולם הזה. כל התכלית בעולם הזה שיעבור דוד המלך ויהיה הגואל. התכלית זה לא אברהם, אברהם זה אמצעי, יצחק זה אמצעי, יעקב זה אמצעי, כל אחד מהם הוא אמצעי שבסוף יצא מה? יצא דוד המלך, יצא הגואל. שמעתם? כשאתה מסתכל ככה, אתה מבין, כל אחד אמר, זה סיבה למה הוא לא התכלית, הוא לא התכלית. גם דוד המלך עכשיו זה לא, הוא התכלית אבל. לכן גם לפעמים של התכלית צריך לעשות דבר מסוים, הוא היה צריך להביא את בת שבע בבת שבע. כי בת שבע מי יצא לו? שלמה, מי המשיך אותו? שלמה. אז הוא היה כאילו גזירת הכתוב שככה הוא צריך לעשות. זה לא תלוי בו בכלל, אין לו שום בחירה פה בדבר הזה. לכן בגלל שדוד המלך הוא הגואל וזה סיבה לגאולה שלנו, אבל מה למדנו פה לענייננו? שמשה, כאילו, הבעיה אצלו הייתה שמה? הוא נכנס לארץ ישראל. אז הוא לא יכל לברר, לא נכנס לארץ ישראל. שלישית, בואו נתחיל שלישית אחרון. ערכין, דף ל"ב, לא כתובות, זה ראינו, ערכין פה ל"ב, עמוד ב'. כן. שמתי בתנור, כל מה שהקליט חד פעמים שהיה לי, תיק בתנור. טוב, אחר כך נשאר. הנה. שימו לב. אבל בגמרא מסופר לנו שמסכת יומא, שהם הצליחו לבטל את העבודה זרה שהייתה. התפללו לשם, התפללו ודיברו וצעקו, עשו תעניות, עשו כמה ביומא. וידעו את היצר של עבודה זרה. ויצא גור של אש, גור הדנורה אומרת הגמרא, מבית קודשי הקודשים. ויתרו את זה. שואלת הגמרא, הנה. שואלת הגמרא, למה משה לא התפלל על עבודה זרה? למה משה לא התפלל? לא, הוא אמר להם, אתם יודעים לזנות לעבודה זרה, תתפלל שלא יעבדו עבודה זרה, למה לא? שימו למה כתוב פה. בשלמה משה לא בא את רחמי דלא אבא זכותה דרך ישראל. בגלל שלא היה לו זכות שירס ארץ ישראל, הוא לא יכול להתפלל על העבודה זרה שהתבטל לעם ישראל. בגלל שלא נכנס לארץ ישראל, לא יכול לתרומה שעצם זה שאתה בתור ארץ ישראל יש לך זכויות ואפשרויות אחרות מאשר אם אתה לא נכנס. הכוח של ארץ ישראל שאתה נמצא בתוכה ונכנס לתוך הארץ, נותן לך אפשרויות אחרות. ואם אתה לא נכנסת, ההתייחסות אליך בשמיים היא אחרת לגמרי. התפילות שלך לא מתקבלות, כמו שמי שירד לתוך הארץ מתקבלות. זה הסיבה? כן, זה מה שהגמרא אומרת. זה הסיבה שהוא לא... זה הגמרא אומרת. הגמרא אומרת. הנה, הגמרא אומרת. לא, אבל זכותה ידי ישראל. מה אומר לי, אה? ממשיך הגמרא לדון על זה, פחות או יותר. לכן מחר, אני אומר לכם מחר, לדעתי, רוב המקומות יהיה בהם בעיות, לא בעיות, אבל אני מקווה שלא יהיה בעיות, אבל יהיה כל מיני, אומרים תחנון, לא אומרים תחנון. לדעתי האישית, פעם אני חשבתי אחרת, לא אומרים אחר התחנון. לא, קודם כל לברוח מחלוקות. מי שחושב שאתה רוצה לעשות תחנון, לא יהיה מציא הגה מהפה, לא יהיה מחלוקות. צא החוצה, תעשה תחנון, תעשה מה בא לך. אבל בתוך בית הכנסת, עדיף שלא יעשו תחנון, ישמעו על מה? על השמחה של היום, זה יום שמחה, יום מאוד של שמחה. ולכן לא יעשו תחנון. מי שרוצה לקרוא הלל, אני מציע בלי ברכה. אבל אם הוא אומר ברכה, יש אומר לסמור פשיטה, עליי הוא לא יסמור, אני לא רוצה ברכה, אני לא מסכים לזה. אבל יש פוסקים שאומרים שאפשר להגיד. אבל לא בתוך התפילה, אם אפשר אחרי עליהם משבר, יגידו, אם היא רוצה אחרי קדיש תתקבל, יכול להגיד אחרי תתקבל גם כן. אבל בלי ברכה בשום פנים ואופן. ולא לצעוק על אף אחד, ולא להתווכח עם אף אחד. אם עושים תחנון, אל תגיד להם שום דבר. אתה לא רוצה לעשות, אל תגיד. אתה רוצה לעשות, תעשה. אתה לא רוצה לעשות, אל תגיד. שב, אל תעשה עדיף.
אבל לא להתווכח, לא להגיד, לא אמרו לנו, כל מה שעושים, הכל טוב, העיקר להיות ביחד, להיות בשמחה. חזק וברוך, כל מצוות, חזק וברוך.